באמת היום אני גם ממש ממש שמחה שאתם פה, שמי דוקטור שלומית גיא, אני מהמארגנות של הוועידה הזו. רציתי קצת לספר לכם מה היה הרציונל, למה עשינו בכלל את הוועידה הזו. אז להרצאה האחרונה, להרצאה שלי, קוראים ניהול ומשחק. לא בגלל שאני טוענת שניהול ומשחק ילדים, ממש לא, להפך אני חושבת שניהול הוא עבודה מאוד מאוד קשה. מה שאני כן רוצה אבל לשכנע, זה שמשחק צריך להיות מנוהל בצורה מאוד מאוד מסודרת. זאת מכיוון שמשחקים, אני טוענת, הם קפסולות של משמעות. כאשר אנחנו נותנים כדור לילד ואומרים לו כך, לך תשחק באימון, בשיעור חינוך גופני, אנחנו בלי לשים לב גם נותנים לו עולם שלם של משמעויות, ערכים ונורמות חברתיות. אנחנו לא שמים לב לזה, אבל זה מה שאנחנו עושים. אז ברשותכם, כמה דקות אני רוצה קצת לספר על ה... לעשות איזה קו כזה של היסטוריוגרפיה של משחקים. משחקים באופן כללי, כמו שאמרנו, הם קפסולות של משמעות. המשחקים, המשחק הראשון שאני רוצה שתכירו זה משחק של סולמות וחבלים. אני יודעת שאתם מכירים אותו מאז ששיחקתם, אבל סולמות וחבלים הוא משחק הודי. הוא משחק שנולד על ידי כהני דת הודים, שהמטרה שלו בעצם היא ללמד ילדים מהם מה הדברים הנכונים שהם צריכים לעשות כדי לעלות ולהגיע בסופו של דבר לרקיע העליון, לגן עדן, מה שאנחנו קוראים לו גן עדן. ולכן בכל פעם שהם עושים משהו חיובי, הם עולים בסולם. בכל פעם שהם עושים משהו שלילי הם יורדים ולכן הנחש, הנחש הוא הסמל של הגיהנום הוא יורד למטה. בעצם כאשר ילדים משחקים סולמות וחבלים בהודו הם בעצם לומדים את הערכים של הדת ההודית. גם אני ניצלתי את משחק הסולמות וחבלים ויצרתי משחק שקוראים לו משחק המאה. משחק המאה משחק המאה בעצם הוא משחק שמשוחק על לוח, מ-1 עד 100, שהבסיס שלו הוא משחק של כדורגל. גם במשחק הזה, כל פעם שאתה עושה משהו טוב על משחק הכדורגל, במגרש הכדורגל, אתה עולה, נגיד עזרת לחבר שנפל, או, או הקשבת למאמן, אכלת נכון, ישנת נכון, ובכל פעם שאתה עושה משהו שלילי התפרצת בשיעור, ערבת עם השופט, אז אתה יורד למטה, וככה אנחנו בעצם מצליחים ללמד את הילדים בעולם הלא אמיתי, בעולם של הכאילו, אנחנו מלמדים אותם ערכים שהם לגמרי לגמרי ערכים אמיתיים. אנחנו עושים את זה, תמיד עושים את זה. גם המונופול הוא משחק אה, אמריקאי שהומצא בסוף המאה ה-19, כשהמטרה שלו בעצם היא ללמד ילדים את הערכים של העולם הקפיטליסטי. מה זה הערכים של העולם הקפיטליסטי? כולנו מתחילים לכאורה באותו מקום. אם אנחנו נעבוד קשה, נקנה בתים ובתי מלון, אנחנו נהיה מיליונרים, ננצח את החברים שלנו ונזכה במשחק. ערכים קפיטליסטיים, חילוניים, בדיוק מה שהחברה האמריקאית רוצה שה... הילדים שלה יהיו, וגם הילדים בכל העולם יהיו. כמובן שאל מול הרעיונות הקפיטליסטיים גם יש רעיונות אנטי-קפיטליסטיים, ולכן משחק שהוא אנטי מונופול. אנחנו כולנו בתור ילדים אני מניחה שיחקנו בחיילי צעצוע בתקופה של המאה העשרים שהיא תקופה מאוד מיליטנטית אל מול המגמות המיליטנטיות, יש גם מגמות אנטי-מיליטנטיות. משחקים של חיילים פצועים וחיילים עם פוסט-טראומה וחיילים עצובים, ואם זה נכון למשחקי ילדים, אז זה על אחת כמה וכמה נכון לגבי משחקי ספורט. לכל, לא לכל אחד מאיתנו, אבל אנחנו, המנהלים, המורים לחינוך גופני, המאמנים, יש לנו את היכולת לשנות משחקים, לחשוב עליהם עוד קצת, האם הם מתאימים לערכים שאנחנו רוצים להעביר. משחקים משתנים כל הזמן. ב-2007 יצא סרט מדהים של ה-BBC שהוא נקרא Games of 2 EARES שישבה בין משחק הכדורגל של 1957 למשחק הכדורגל של 2007 משחק, הכדורג... משחק כדורגל באנגליה ישבו דרך משחקי גמר גביע ומה שהם גילו אחד ההיבטים של ההבדל בין המשחק של 1957 ל-2007 הוא שהמשחק של 1957 היה הרבה הרבה יותר אלים ב-1956 לדוגמה במשחק גמר גביע חלוץ מתקיל את השוער והורג אותו במקום. ב-1957 חלוץ תוקף שוער במאבק על כדור ושובר לו את העצמות הלחי. הוא לא מקבל אפילו כרטיס. למה הוא לא מקבל כרטיס? כי המטרה באותה תקופה היא לנצח, היא להכניס גול. איך אומרים מטרה באנגלית? גול. זאת הייתה המטרה של הכדורגל האנגלי. כמובן שאחר כך מגיעה הרבה מאוד אלימות בכדורגל האנגלי, ובסוף שנות ה-90, סוף שנות ה-80, מנהלי הכדורגל האנגלי אומרים אנחנו חייבים לשנות את המשחק. וכחלק מתוך שינוי המשחק הם הופכים אותו לפחות אלים, הרבה יותר מכובד, מדבר על ערכים של כבוד, לחיצות ידיים וכן הלאה. אה, עוד שינויים שנעשו בש... בספורט, לא בשנים האחרונות, אבל שנות ה-60 חילופים. היגליי אה, נכון? ל-20 שנה, גם המעבר של שעון 30 או שעון ה-24, משעון ה-30, אלה דברים שאפשר לעשות, אפשר לעשות כי הם מתאימים לערכים של היום. מזכירה לכם שהמוח הישראלי גם ימציא את דו-קרב הפנדלים. זוכרים? ומה שאנחנו מבקשים שתעשו כאן, זה תיקחו את כל הרעיונות של כל הדוברים המדהימים שהיו כאן, ותחשבו איך אתם. רגע לפני שאתם מסדרים את הכדורים ואת השערים ואת, את כל ואת החישוקים ואת כל מה שאתם מתכננים לקראת אימון או לקראת שיעור משחק חינוך גופני, תחשבו עוד רגע על איזה ערכים אתם מעבירים לילדים, איזה נורמות, מה אתם מצפים מהם ותחשבו על איך אנחנו משנים את המבנה של המשחק ככה שהוא יתאים לנורמות וערכים שאתם רוצים, אולי תהפכו את זה למשחק של מאמות ותפתחו דור שלם של אימהות שמשחקות, אולי תכניסו קצת טכנולוגיה, אולי הכרטיס הירוק שהופך את המשחק להוגן יותר, אולי תקדמו שיח להטאבי, או כל ערכים שאתם רוצים להכניס. ומה שאנחנו רוצים להגיד לכם זה שזה בידיים שלכם. אז אנחנו רוצים להגיד לכם ממש תודה שבאתם. אנחנו מאוד מעריכים את זה. אנחנו ניפגש בוועידה הבאה. תודה לכם, תודה לצוות המדהים של קריית אונו על כל הדברים שהוא עשה על הוועדה, ואנחנו מקווים לראות אתכם כאן כל הזמן. היום ט"ו בשבט, אז בואו נשים את הנטע הראשון כדי לגדל פה דור שלם של עצים וספורטאים מדהימים. תודה רבה.